שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת אילרת, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. אני רוצה להודות לכולם על כל התגובות הטובות, המחממות לב, על השיתופים שלכם, על הפרגון. תודה רבה לכולם, אני מאוד מאוד נהנית לקרוא את התגובות המרגשות שלכם ומעריכה אתכם. תודה. והיום הנושא שלנו יהיה כזה. איזה חדשות צפויות לך? איזה חדשות צפויות לך? לאיזה תחום זה שייך? רומנטיקה, קריירה, לימודים, פרנסה, בריאות. בואי נבדוק. איזה חדשות צפויות לך? את יכולה לעצום עיניים ולחשוב על הדברים שמעסיקים אותך ביום יום. לקחת נשימה עמוקה ולפקוח את העיניים ולצפות בסרטון הזה. לקבל מסרים המיועדים לך. בואי נראה. יש פה עניין של כסף. כן. קודם כל מראים לי כאן אישה שיודעת לעבוד ולהביא כסף לבית ולהתפרנס בכבוד. אישה מאוד מאוד ערכית, שיודעת מה היא שווה. אישה שיש בה נדיבות ונתינה. יכול להיות את אישה שתורמת לנזקקים, לילדים חולים. את עוזרת, יכול להיות מתנדבת, אם זה מדע, אם זה לטפל בקשישים או בילדים עם מוגבלויות. יש כאן המון נתינה, המון נתינה. מבקשת לראות עוד מהדרכה. את אישה ש... כמו סקוסמת, את מחליטה משהו, את מגשימה. כמו פאה טובה כזאת. אישה מאוד מאוד חשובה בעיני אנשים אחרים. יש לך השפעה מאוד מאוד גדולה אל הסביבה שאת נמצאת, אם זה בעבודה שלך. יש לך מאוד מאוד מודעות על עצמך. את מאוד אישה מובילה. מאוד דומיננטית, אישה שמאוד מאוד מחוברת לעצמה, עם מודעות לעצמה, עם הקשבה לעצמך. כאן אומרים, אל תתפזרי בכסף שאת מקבלת. זאת אומרת, תצטמצמי ואל תזרקי פה או שם. זאת אומרת, כאן את צריכה קצת לדעת להיות חסכנית. התמונה משדרת לנו קמצנות, אבל אנחנו לא בקטע של קמצנות. יותר אולי לחסוך, יותר להצטמצם, אוקיי? אז קחי את זה לתשומת הלב. נניח קיבלת משכורת, לא מיד ללכת ולקנות שם פסמים, בגדים, אוכל ומתנות לילדים. את צריכה קצת להצטמצם. תחשבי גם קצת על מחר. לא מיד לסיים את המשכורת ביום אחד. לא להיות בזבזנית. גם תפעילי יותר היגיון, ותחשבי יותר שכלי ופחות רגשי. כאן ממש יש לנו מסר שתלמדי להיות יותר שכלית, להקשיב יותר לראש ולא ללב. במקרים מסוימים כמובן.
מה עוד? כן, כרגע את ממש ממש עוברת תקופה של התחיבור לעצמך וטרנספורמציה. יכול להיות חלקכן מתכננות איזה מסע העתיד שלכן, מאוד מאוד חשוב לך לחלק הכל פרט בפרט בחיים שלך, ולהיות מסודרת, מאוד מתוכננת, מסודרת. יש פה הרבה ארגון וסדר. כן, אני רואה שאת אישה מאוד מאמינה, יש בך כוחות על טבעיים, את חזקה. יכול להיות מדובר פה באישה רוחנית מאוד, מיסטית. יש לך המון כוח, תאמיני בכוחות שלך, ביכולות, באינטואיציות שלך, כי את מסוגלת, את יכולה לקבל כל מה שאת רוצה. רק תאמיני בכוח, יש פה המון כוח שגם היקום תומך בך. אומרים כאן שאת תהיי מאושרת. את תשיגי את היעדים שלך בתחום העבודה, בתחום הפרנסה, גם באהבה. את בעזרת השם הולכת להצליח ובגדול. תהיי מאושרת. יהיה פה סיפוק. יהיה כאן סיפוק, ואת תרגישי שהגעת ליעד. מה עוד? מאוד, אישה מאוד דומיננטית, אישה מאוד מאוד עם נוכחות דומיננטית. אומרים שכאן יהיו שינויים בחיים שלך, את סוגרת מעגל מהעבר שלך ואת מתקדמת הלאה. את מתקדמת פה, החדשות בעצם הטובות, שאת סוגרת פרק שעשית אותו כמה שנים. אם נניח היית בזוגיות שהיא לא בריאה, את סוגרת מעגל איתו, ממשיכה הלאה, ובגלל זה יש פה גם חשבון נפש שאת מתכננת את העתיד שלך. יכול להיות את עובדת לצורך העניין באיזושהי עבודה מסוימת הרבה שנים ויש ותק, אז את מתכננת את העתיד לכיוון חדש לעבוד, עבודה חדשה, התארגנות מחדש, ואת שולחת קורות חיים למקומות. יכול להיות את חושבת מסחרה להפוך לעצמאית, מאוד יכול להיות את עוברת בית, מקום מגורים, מעיר לעיר, מארץ לארץ. יש כאן בעצם משהו של סוף והתחלה חדשה, וכל זה גורלי. בעצם זה החדשות שהיקום רוצה למסור. כן, יש כאן השגחה מעלייך, בורא עולם מעלייך, הוא כל הזמן תומך בך, שומר עלייך, את לא לבד. כל הזמן זכרי שהוא שם, הוא מפקח עלייך, הוא דואג לך, מקדם אותך. לא להיות במאבקים, זה סתם מיותר. לא להיות במלחמה עם עצמך או להוכיח למישהו משהו. אם זה משפחה מתערבים, אחים, אחיות, הורים, בצורה יפה להסביר שאת כבר ילדה גדולה, את מבינה מה את עושה, ואת עושה לטובת הילדים, או לצורך העניינים או את רווקה, את רוצה למען העתיד הטוב שלך להרגיע. כן, יהיה לך כסף גם בעבודה. אם נניח את מתחילה איזשהו עסק חדש או עוברת מקום עבודה, יהיה לך משכורת יותר גבוהה. כן, את הולכת להצליח בגדול. תהיה גם מאושרת מעשייה. כן, יש חומה קצת. קצת קשה להגיע, אבל אני כן רואה שאת מגיעה ויהיה מישהו שגם את מכירה, מישהו מהעבר שלך. יכול להיות גם הילדים שלך, אם הם גדולים, שיש להם גם פרוטקציה וחברים. אני רואה עזרה, אם זה הילדים שלך, או ילדים של אחות שלך, אוקיי? או אחיינים, יכול להיות מאוד איזשהו גבר מעבר, או אישה. אנשים
שאת מכירה מהעבר הרחוק באים לעזור לך, לתמוך בך. אוקיי, זאת הייתה הפריסה להיום. בעצם מה, איזה חדשות צפויות לך? אוקיי, אז אני מאחלת לך בשורות טובות, כל טוב.